ונתחיל. אוקיי. אז שלום לכולם, אני שמח לארח את מר נדב טל מאקופיס. נדב ירושלמי, בעל תואר שני בהידרולוגיה ואיכות מים במכונים לחקר המדבר של בן גוריון ומדרשת שדה בוקר. בעבר שימש כיועץ המשרד להגנת הסביבה לזיהומי קרקע וכמנהל מעבדה בחברת גיאופרוספקט. כיום הוא רכז תחום המים ורכז קהילה של אגן ורכז קהילה באקופיסט, שמיד נשמע עליו, וברוך הבא, נדב, הצלתי אותך נכון? כן. אז... עוד יותר. אתה רוצה לתקן משהו? אז בבקשה. אני ירושלמי, אבל היום אני גר בשדה בוקר. אז אתה מדבר משדה בוקר, והנוף מלמד על כך. זה של סיני, זה קרוב. כן. אז מה זה אקופיס, נדב? אוקיי, אז אקופיס זה ארגון מאוד מיוחד, שהוקם בשנת 94, מיד לאחר הסכם השלום עם ירדן. זה ארגון של אנשי סביבה, ישראלים, פלסטינים וירדנים, שהמטרה של הארגון זה לעשות שיתוף פעולה אזורי סביב נושא שמירת טבע, איכות הסביבה ובעיקר משאבי המים. הארגון הזה, יש לנו שלושה משרדים, יש לנו משרד בתל אביב, משרד ברמלה ומשרד באמן, עם אנשי צוות בכל משרד, כך שגם לי וגם לקולגות שלי יש לכולנו מקבילים במשרדים האחרים, וכך אנחנו יכולים לקדם פרויקטים משותפים, כל אחד מול המדינה שלו. זה דבר מאוד מאוד ייחודי, אין ארגון אזרחי היום שהוא ארגון משותף, לצערנו הרב, והפלטפורמה הזו של איכות הסביבה והמים היא בעצם מהווה איזשהו סוג של גשר לשלום, וכל צד רואה את האינטרסים שלו, של הכדאיות סביב שיתוף פעולה כזה. לפני שאנחנו מגיעים לים המלח, אני רציתי לבדוק, מ-94, מה ההישגים של הארגון? כלומר, חוץ מהעובדה שאתם מצליחים לקיים מסגרת תלת מדינתית ייחודית. Okay, אז הפעילות שלנו, לפחות חצי ממנה, מתעסקת בחינוך. אז אחד ההישגים הכי גדולים שלנו, כפי שאני רואה את זה, זה המפגשים שבני נוער, ישראלים, פלסטינים וירדנים ביחד, גם בתקופות פוליטיות מאוד קשות, אם זה תקופת האינטיפאדה, או אפילו התקופה של השנים האחרונות, שהיה לנו עם טראמפ והכרזה על ירושלים כבירת ישראל וכל מיני דברים כאלה שהיו מאוד קשים לצד השני לבלוע. גם באווירה פוליטית כזו הצלחנו להביא בני נוער ביחד להסיר קצת דעות קדומות, כן? ומה שאני ראיתי מהפעילות הזו שבאמת אנשים מאוד נפתחים, כן? לצד השני ופתאום מגלים עולם שהוא כל כך קרוב לבית שלהם, אבל באמת רחוק. הישגים נוספים שהיו לנו, אמרנו שזה חצי מהפעילות, החצי השני מתעסק בעיקר באדבוקציה ופעילות מול גורמי ממשל. הישג משמעותי היה בשנת 2014, בנושא חומת ההפרדה באזור בתיר, תוכננה חומת הפרדה באזור נחל רפאים, שממש חוצה את אזור הטרסות היפהפה וגן לאומי, שהוא בצד שלנו, גן לאומי נחל רפאים, אז קידמנו את ההסרה של הדבר הזה בבית המשפט, בבגץ, וההישג הכי משמעותי שלנו, הוא קרה רק לפני שבועיים, חתימת ההסכם, בטח שמעתם בחדשות, עם ירדן ואיחוד האמירויות, על נושא של מה שאנחנו קוראים לזה Water Energy Nexus, קשרי מים ואנרגיה. זה רעיון שאנחנו יזמנו כבר משנת 2014, ועבדנו עליו מאוד קשה, ואנחנו מהאדריכלים של ההסכם הזה, וזו בעצם ההישג הכי משמעותי, כי למעשה אנחנו ראינו את זה כחזון שלנו, והוא מומש, לקח לנו כמה שנים, אבל איך שהממשלה החדשה הוקמה, דברים התגלגלו מאוד מהר, והנה נחתם הסכם, ואנחנו מאוד שמחים על זה.
אז זה, וזה מביא אותנו לאזור ים המלח. מתי הארגון שלכם פוגש את אזור ים המלח, ואיך הוא מתמודד עם המתחים שבין האקולוגיה מצד אחד והשלום מצד שני? אוקיי, אז אנחנו עוסקים בנושא ים המלח בעצם מתחילת הקמתו של הארגון, כי אנחנו מתעסקים בעיקר במקורות מים משותפים. וים המלח הוא אחד כזה, כן? הוא מקור מים משותף לנו, לפלסטינים ולירדנים. ובמשך הרבה מאוד שנים אנחנו עוסקים בקידום שיקום ים המלח. ואנחנו באמת כל הזמן אומרים הדרך לפתרון של המשבר האקולוגי הזה הוא סביב שיתוף פעולה אזורי. וכשאנחנו מדברים על שיקום ים המלח, אנחנו מדברים על אנחנו צריכים להסתכל מה גרם לירידת מפלס ים המלח ולפתור את זה כך. ואנחנו יודעים שמדובר בירדן הדרומי למשל, שהוא אזור גבול, וללא שיתוף פעולה לא נוכל להזרים עוד מים לירדן, או לשקם את הירדן, או לעשות פעולות שגם אם רק צד אחד יעשה והצד השני לא יעשה, אז לא עשינו שום דבר בעצם. וזה מה שאנחנו כל הזמן דוחפים, עשינו המון כנסים, מפגשים בעניינים האלה. אחד הסיבות שהדברים זזים מאוד מאוד לאט, או לא זזים בכלל, זה בעיקר הסיטואציה הפוליטית. זה אולי נשמע כזה אידיאלי של יושבים ביחד, יש לנו צוות פלסטיני וצוות ירדני, ואנחנו יושבים ביחד, אבל כל עוד לא נגיע להסכמה עם הממשלות, עם הגורמים שיש להם סמכות, לא נוכל לקדם את זה. אבל אנחנו עובדים מאוד מאוד קשה, ועובדה שבסופו של דבר אפשר להגיע להישגים, והראייה החתימה להסכם האחרון זה אחד העדויות ששווה לעבוד על זה הרבה מאוד שנים. מה זה אותו הסכם אחרון לאנשים שלא יודעים, או לא יודעים מספיק כמוני? כלומר, ואיך הוא מתקשר לים המלח, אם בכלל? הוא כרגע לא כל כך מתקשר לים המלח, הוא יכול כן בעתיד, אני אסביר איך. יש לנו את השכנה שלנו, ירדן, שהיא מדינה מדברית, שסובלת הרבה שנים משנות בצורת ומשבר מים קשה מתמשך. אני אגיד לכל הסטודנטים שלא מכירים, אבל אמן, שזו בירת ירדן, עיר שיש בה, עם המטרופולין שלה, כמעט 4 מיליון תושבים, מקבלים היום מים פעם בשבוע. כן, אם זה היה פעמיים בשבוע, היום הם מקבלים פעם בשבוע, וזה רק הולך ומחמיר. משאבי המים הטבעיים של ירדן מדלדלים, יש להם בעיות מאוד קשות עם ניהול משאבי המים, והם צריכים את ישראל בעניין הזה. בהסכם השלום ב-94, ישראל הסכימה לשחרר 50 מיליון קוב מהכינרת לטובת ירדן, זה במשך כל השנים ישראל מספקת את המים האלה, אבל זה לא מספיק להם, והם רצו להגדיל את זה משמעותית. ההסכם שנחתם עכשיו עם האמירויות, הוא הסכם מאוד ייחודי, שנותן גם לירדן איזשהו סוג של יתרון, או איזה משהו שיכול לתת לישראל, וזה כל הנושא של אנרגיה מתחדשת. היום כשאנחנו מדברים על משבר האקלים, וההתחייבויות של ישראל לשנים קדימה, סביב הנושא של אנרגיות מתחדות, זה משהו מאוד מאוד מורכב וקשה להשיג במדינה שהיא כל כך קטנה. כדי לייצר תחנות כוח מאנרגיה סולארית, אנרגיה מתחדשת, צריך שטחים מאוד גדולים, ולמרות שנראה שיש לנו את הנגב, שהוא שטחים פתוחים, אבל הוא לא. הוא נתפס רובו על ידי הצבא, יש מורות טבע, אין לנו כמעט שטחים פתוחים, ולכן ירדן זו מדינה שנמצאת מזרחה לנו, שיש בה מדבריות ענק, שטחים פתוחים, ושם אפשר לייצר לישראל את האנרגיה המתחדשת. אז הרעיון הוא באמת ליצור מין יחסים של תלות הדדית, הם ייתנו לנו את האנרגיה המתחדשת שאנחנו נדרשנו לייצר, והתחייבנו כלפי העולם, ואנחנו ניתן להם מים דרך מתקני התפלה שנמצאים על הים התיכון. יש לנו את היכולת הזו,
עכשיו, לפני חודש נחתם הסכם של הכפלת כמויות המים מ-50 מיליון ל-100 מיליון, המתקני התפלה האלה גם יביאו את זה ל-200 מיליון, יש את הפרויקט של היפוך המוביל הארצי, שיוביל מים היום מהמרכז לכינרת, לתגבר את הכינרת גם כאגם של מים מתוקים לישראל, אבל גם כמין מאגר להובלת מים לירדן. אז אתה שאלת לגבי ים המלח, אז כמובן שבעתיד אנחנו רוצים שיותר מים יזרמו בירדן הדרומי, וזו אופציה שאנחנו, הצד הבא שאנחנו רוצים לקדם, שהמים האלה שמובלים לירדן יוכלו לזרום גם בירדן הדרומי, לשימוש של ירדן, לשתייה ולהשקיה, וכמויות המים שהם לא באיכות הכי טובה, שנמצאים לאורך הירדן, יוכלו לזרום לים המלח, ואנחנו עושים מחקרים בנושאים האלה. זה נראה כאילו שההסכם הזה עקף את ים המלח, או את הסוגיה שלו, ובאמת אני מבין שבעיות של אנרגיה ומים לשתייה, בוודאי במציאות הירדנית, הן קריטיות. אז האם זה נכון להגיד שבסיטואציה הזאת ים המלח הפך, או התייבשות ים המלח הפכה לאיזשהו מקום שני או שלישי בסדר העדיפויות במגעים עם הירדנים ועם ה... ודרך אגב, הפלסטינים, אם אני מבין נכון, לא היו חלק מהתמונה. נכון. קודם כל, כשאנחנו מדברים על ים המלח, אנחנו באמת נמצאים ב... אנחנו מתעסקים פה עם סדר עדיפויות אחר. ירדנים, לדוגמה, אין להם מים לשתייה. אתה מדבר איתם על ים המלח, הם רוצים קודם כל לפתור את בעיות המים שלהם. כמובן שאנחנו אומרים להם על ים המלח, הם כן רוצים לקדם פרויקטים בנושא הזה, אבל קודם כל דחוף להם הנושא של מי שתייה. פרויקט תעלת הימים, אם שמעתם עליו, שהיה אמור להוביל מים מים סוף לים המלח, זה בעצם הפתרון שתוכנן, כן, כדי לשקם את מפלס ים המלח, והוא ירד מסדר היום בגלל עלויות מאוד מאוד גדולות ובעיות סביבתיות גם שלא היו ידועות מה הולך לקרות שם בדיוק. אבל למעשה הפרויקט של תעלת הימים, זה היה התכנון גם של ישראל, גם של ירדן, לראות את פתרון של מפלס ים המלח, משהו שלא יקרה. עכשיו אנחנו צריכים לחשוב ברמה האזורית מה כן יכול לקרות. אנחנו חושבים שכדי לפתור את בעיית ים המלח, אנחנו צריכים להסתכל על למה זה קרה. כלומר, למה מפלס ים המלח יורד ביותר ממטר בשנה, ולגשת לשם ולפתור את הבעיות שם. כמובן מדובר בהטיית המים, שזה גם ברמה האזורית, גם ישראל, גם ירדן וגם סוריה. הפלסטינים, יש להם זכויות על ים המלח, אבל הם למעשה לא קשורים לזה, כי אין להם גישה לנהר הירדן או למקורות מים שמתאים את המים מים המלח. וברמה, בצד השני, זה מפעלי ים המלח. כשאני מדבר על מפעלי ים המלח, אני מדבר גם על המפעלים הירדנים. הרבה אנשים שוכחים שגם בירדן יש מפעלי ים המלח, שגם הם אחראים אמנם רק לשליש מכל השאיבה, כן? אבל עדיין יש להם חלק, אנחנו מדברים מבחינת מספרים, משהו כמו 25 סנטימטר אחריות של מפעלי ים המלח בצד הישראלי, ועוד 15 סנטימטר בצד הירדני. סך הכל מפעלי ים המלח אחראים על 40 סנטימטר מתוך המטר וקצת, כן, 40 סנטימטר מהמפלס זה אחריות של מפעלי ים המלח. מאיפה המספרים האלה לקוחים? אתה כמובן מדבר על ירידה שנתית. כן, זה מספרים שקיבלתי ממפעלי ים המלח בשבוע שעבר. הייתי שם, ביקרתי אותם. כן, אנחנו גם נבקר אותם, אבל... ואני מקליט את זה, את הרעיון הזה שבוע לפני המפגש על ים המלח. הפלסטינים בכלל משחקים במשחק הזה של ים המלח ועתידו, חוץ מביקורת? קודם כל, הפלסטינים יש תביעה על צפון ים המלח, אנחנו יודעים שהקו הירוק עובר טיפה צפונית לעין גדי, ולמעשה כל האזור של צפון ים המלח נמצא בתחום הגדה המערבית, ופלסטינאים מגיעים לשם, כן, זה אזור שהוא נגיש, כל החופים הצפוניים של ים המלח, מה שנשאר מהם, כן,
ויש להם תביעה ריבונית כלפי זה. כמובן שזה במחלוקת, אבל אנחנו חושבים שאחד הסיבות שאני מאוד מתחבר לאקופיס זה כי הנושא הפוליטי הוא לא המטרה שלנו. כלומר, עצם זה שיש מחלוקת כלפי למי שייך צפון ים המלח, זה לא מה שיוצר אותנו. אנחנו באים ומדברים תכלס. כלומר, מה אנחנו יכולים לעשות ביחד כדי לשפר את מצבו של ים המלח, בלי שום קשר לפוליטיקה. אז הפלסטינאים בעניין הזה הם פחות צד, כי גם אין להם שום גישה היום בצפון ים המלח, הם לא אחראים על הטיית המים שגורמת לירידת המפלס. לכן כשאנחנו מדברים ברמה האזורית היום על פעילות סביב נושא ים המלח, זה בעיקר עם ירדן, כן? הירדנים וישראל, ואנחנו כן רוצים לערב את הפלסטינים, אבל זה רק במידה שהם יוכלו לתרום משהו. כן, כרגע, אם אנחנו רוצים, לדוגמה, לשקם את הירדן הדרומי, זה רק נושא שהוא בין ישראל לירדן. אתה במיוט, דוד? אנחנו חושבים על שיקום ים המלח כשיקום הדרומי ושיקום הצפוני בנפרד. יש שיח כזה? אתה מדבר על הירדן הדרומי או על ים המלח? סליחה, ים המלח הצפוני וים המלח הדרומי. אז ים המלח הדרומי, אין דבר כזה. אין ים המלח הדרומי. מה שאנחנו מכירים כאזור בתי המלון והבריכות האידוי, זה אזור תעשייה. אוקיי? הגן הדרומי, או מה שאנחנו מכירים את הצורה של הלשון של ים המלח, התייבשה כבר לפני הרבה מאוד שנים. מפעלי ים המלח שואבים מים מים המלח אל בריכות האידוי, ובריכות האידוי למעשה קורה פעולה הפוכה ממה שקורה בים המלח, בגלל שהמלח שוקע בבריכות האידוי, ואתם תראו את זה כשאתם תבקרו שם, יש סכנה של הצפה, כי המלח שוקע ומפלס המים עולה, ולכן יש הסכנה של הצפה של בתי המלון. והיום מפעלי ים המלח עושים פרויקט מאוד מאוד יקר וגדול שנקרא קציר המלח. הם עובדים עם דוברות כאלה גדולות על בריכות האידוי, קוצרים את המלח ואז מחפשים מקום פשוט להרום את המלח וככה להעמיק את בריכות האידוי. אבל הרבה אנשים חושבים שמגיעים לים המלח כשהם מגיעים לבתי המלון לנפוש, אבל הם נמצאים למעשה באזור תעשייה. יש לזה יתרונות, כלומר, הארגונים הירוקים מאוד אוהבים שהבתי מלון נמצאים באזור תעשייה, ולא באזור שהוא יותר רגיש סביבתית או שמורת טבע, כמו שיש לנו בים המלח עצמו, כן, בצפון ים המלח. על אחת כמה וכמה שהיום זה ממש בלתי אפשרי לבנות שם בתי מלון, בגלל כל הבולענים וכל מה שקורה שם מבחינת נסיגת הים, גם אם יבנו שם בית מלון, היה מברח, כן? זה מה שקורה בירדן, דרך אגב. בתי המלון בצד הירדני נמצאים במפלס ים המלח, וכל שנה הם צריכים לקדם את השמשיות ואת הכיסאות קדימה, כדי שהים לא יברח להם, וזה מתחיל לתיירים, זה מתחיל להיות רחוק ללכת עד לחוף. זה המצב שם. בצד שלנו אין בעיה, יש בעיה הפוכה, יש סכנה של הצפה. אז אני אחזור לשאלה שלי, הגן הצפוני והגן הדרומי, אפשר לוותר על הצפוני למשל ולהתרכז בשיקום הדרומי? האם יש מחשבות בנושא הזה? אני מניח שלא, אבל אני רוצה לשמוע אותך. לא, כשמדברים היום על ים המלח, יש רק ים המלח אחד, הגן הדרומי זה כבר אזור תעשייה, אין מה לשקם שם, זה אזור תעשייה, זה בריכות אידוי, זה מפעלי ים המלח, שם מייצרים את כל המינרלים, אין שם שום דבר לשקם, כן? זה, מה שצריך לעשות זה רק לתחזק את זה, שלא תהיה הצפה, מה שדיברת כן. מקודם. Okay. כשאנחנו מדברים על ים המלח, זה באמת צריך לראות איך אנחנו מונעים את הקטסטרופה האקולוגית הזו, וכל הבולענים שקורים, וכל התשתיות שנהרסות. והתושבים סובלים מאוד, אלה שגרים ליד ים המלח. אתם תראו ואתם תשמעו הסבר ממפעלי ים המלח, שהם אומרים שבסופו של דבר, בעוד 150 שנה, משהו כזה, המפלס יגיע למה שנקרא steady state,
שיווי משקל שהוא כבר לא ייסור, כי יהיה כל כך הרבה מלח, אז שכבר העידוי יהיה מאוד מאוד מצומצם, ככה שהים לא ייסוג, כאילו, לא ייסוג יותר. זה לא יתייבש לגמרי, כן? הבנתי. אתם תראו, אני לא יודע אם אתם תוכנים לבקר בתחנת פי 9, זו תחנת השאיבה, הם עכשיו החליפו תחנת שאיבה, הייתה תחנת פי 88, ששאבה מים מים המלח, אבל היא שאבה מאזור שהוא נראה כמו לגונה כזה, שהוא ממש הולך ומתייבש, והמשאבה שם כבר באוויר. אז הם הקימו תחנת שאיבה חדשה מאוד מאוד יקרה, שתחנת שאיבה הזו נמצאת במקום שיכולה להתקדם עם קצב נסיגת ים המלח. כלומר, ברגע שהים התרחק, המשאבה יכולה להתקדם קדימה, הם בינו את זה כך ש... כל פעם יהיה אפשר לקדם את המשאבות. זה פשוט משאבה ניידת? כן, בדיוק, משהו כזה, כן. כל פעם יוכלו לקדם את המשאבה בהתאם לקצב נסיגת הים. מנקודת המבט שלך, מפעלי ים המלח, כימיקלים לישראל, מגלה התנהגות או מודעות או אחריות אקולוגית מספקת? תראה, זה עניין באמת, באמת, מורכב, כי באמת אני מאוד מעריך את מה שמפעלי ים המלח עשו לאורך השנים, גם לנגב, גם מבחינת העסוקה, מבחינת הכלכלה שהם תורמים, כל ההשקעות שלהם בקהילה, והם גם יבואו ויגיד לך שהם משקיעים גם בסביבה. עם זאת... רק שנייה, לפני שאתה ממשיך, הם לא תורמים לכם באיזושהי צורה? לא, ממש לא. אוקיי, אז תמשיך. אז אני אומר, עם זאת, יש פה בעיה מאוד מאוד רצינית כלפי, כשבאים אליהם הם אומרים כמה טוב הם עושים, הם מודים בזה שהם אחראים לנסיגת ים המלח, לפחות לחלק ממנו, אבל הם אומרים, זה לא הבעיה העיקרית. הבעיה העיקרית היא הטיית הירדן, וזה כולם אומרים, זה נכון, שברגע שחוסמים את המים להגיע לים המלח, זה מה שגורם לרוב הנסיגה. עם זאת, אני חושב שבמהלך השנים היה אפשר למצוא טכנולוגיות, או אם הם היה, נגיד, משלמים על המים, כן? מפעלי ים המלח היום לא משלמים, הם טוענים שהם משלמים על זה דרך התמלוגים. משלמים אתה מדבר על מי ים המלח. מי ים המלח, כן? כשמדברים איתם על זה, הם אומרים מה אתם רוצים, אנחנו משלמים תמלוגים למדינה שהמחיר של המים כלול בתמלוגים. אבל המחיר הזה שהם משלמים כתמלוגים הוא לא פר קוב, כן? כשאנחנו צורכים מים או מפעל תעשייתי כלשהו שהוא צורך מים, מחשבים לו על כל קוב מים הוא משלם. אוקיי? שם זה לא כך. אנחנו חושבים שאם הם היו משלמים עבור כל קוב או כל צריך במטר קוב שהם צורכים, היה אפשר להגיע להתייעלות, או הם היו משקיעים יותר, יש להם המון כסף, כן? זה מפעל מאוד מאוד עשיר, הם יכולים להשקיע, והם אמרו לי שהם עוסקים בזה במחקרים, סביב איך לייעל את התהליך, אבל עדיין זה, אנחנו חושבים שבזיכיון של שנת 2030, דרך אגב, מפעלי ים המלח עובדים על זיכיון, שהם קיבלו בתחילת שנות ה-90, עכשיו ב-2030 הולכים לפתוח להם את הזיכיון, אני חושב ש... צריך להחמיר את הדרישות הסביבתיות, כן? אם תחילת שנות ה-90 זה לא היה כל כך ידוע, או פחות ידוע, או אתם יודעים, תקופה אחרת, אנחנו חושבים שבשנת 2030 צריך באמת לראות איך מפעלי ים המלח יכולים להיות שותף כחלק מיציבות המפלס. זה נכון שהם לא מרכיב העיקרי, אבל הוא מרכיב מאוד מאוד משמעותי. אנחנו מדברים על מפעלי ים המלח הישראלים והירדנים, על 40%, כן? 40% של נסיגת ים המלח, הם אחראים על זה. אז הם צריכים, אני חושב, לתת את הדין, לפחות, אתה יודע, בכסף למדינה, כלומר, על זה על הרס של משאב טבע כזה, שכיום זה לא בא לידי ביטוי, חוץ מהתמלוגים שהם נותנים, אבל זה לא מספיק. זה לא מספיק, אתה אומר, כן. לא, זה לא מספיק. גם המנגנון הוא לא נכון. כלומר, יש את התמלוגים, אבל עדיין, זה... צריכים לשלם פר מטר קוב שהם מוציאים. כן.
הבנתי. כשאנחנו חושבים על הרשויות שמטפלות בים המלח, מהצד הישראלי, מהצד הפלסטיני, מהצד הירדני, ומערך, בוא נגיד, מערך הממשל האקולוגי הבינלאומי, מי הם השחקנים בצד הישראלי שאתה יש לקוות או לצפות שהם יתרמו בסופו של דבר לשיקום ים המלח ולפיתוח האזור בצורה מודעת סביבתית, מכל הצדדים? אז נגעת בנקודה מאוד מעניינת, כי יש המון גורמים שמתעסקים עם ים המלח, זה דווקא רעיון טוב להקים איזה מנהלת לשיקום ים המלח, שמכילה את כל הגורמים השונים. המכון הגיאולוגי מאוד פעיל, המכון הגיאולוגי היום מוביל את המחקר, כן, סביב נושא הבולענים, סביב נושא נסיגת ים המלח, יש לו תפקיד מאוד משמעותי בכל הנושא, נגיד, של תעלת הימים שרצו לעשות, מה ההשפעות הסביבתיות של זה. כמובן, המשרד להגנת הסביבה, שיש לו חלק, רשות המים, כרשות שאחראית על המים. נערות נחלים וזריחה. כן, יש את רשות הניקוז של ים המלח. כל הגורמים האלה הם גורמים ש... וכמובן, מפעלי ים המלח. כל הגורמים האלה הם בעלי עניין שיכולים לקדם את הנושא הזה. אם אנחנו מדברים על שיקום הירדן הדרומי, אז יש פה בהחלט עניין של רשות המים. שיקום הנהר הירדן הדרומי זה משהו הכרחי, מאוד מורכב, כן, לא פשוט, אבל משהו שהכרחי כדי להזרים עוד מים לים המלח. בצד הירדני, המצב קצת שונה. בצד הירדני יש את רשות בקעת הירדן, אוקיי? זה זרוע של הממשלה, של פיתוח בקעת הירדן, שמתעסקת בעיקר בחקלאות, אבל גם יש להם את כל הנושא של מים והספקת מים. עוד פעם, בגלל שמדובר במדינה שכל כך עלייה במים, ואין להם מים מיותרים, הם לא מתעסקים כרגע בהזרמת עוד מים לים המלח, אבל... אם אנחנו נעשה איזשהו שיתוף פעולה אזורי בינלאומי, למשל, בוא נתחיל בסילוק המזהמים מהירדן הדרומי. Okay, יש המון, כל בבקעת הירדן, בצד הירדני, גרים משהו כמו 700 אלף תושבים. כן, להשוות לצד שלנו זה בערך 60 אלף. כולל הפלסטינים? 700, לא, 700 אלף רק בצד הירדני. כן, ו-60 אצלנו? 60 אלף כולל הפלסטינים, כן. זה למעשה מתוך ה-60 אלף, 50 אלף הם פלסטינים. אז כן, אנחנו מדברים על אזור שהוא מאוד מאוכלס, והם לא מחוברים לתשתיות ביוב, והביוב מגיע בסופו של דבר לירדן הדרומי. אז יש לנו כאן עניין, קודם כל, לסלק את המזהמים, ואנחנו פה, כן, ישראל יש לה הרבה מה לתרום, יש לה קהילה בינלאומית הרבה מה לתרום, אנחנו מדברים על לחבר את התשתיות האלה למתקנים לטיפול בשפחים, שיטפלו בשפחים לרמה יחסית טובה, שזה יספק להם עוד מים להשקיה, כן? ואת העודפים יהיה אפשר להזרים לירדן הדרומי ואולי לים המלח, וזה מחקר שאנחנו היום מקדמים, של לבדוק את ההשפעה של הקולחין על ים המלח. אנחנו חושבים שזה יכול להיות פתרון יחסית מציאותי וגם הכרחי, כי חייבים לחבר את בקעת הירדן לביוב, וכתוצאה מזה, יחד עם עוד קולחין שיגיעו מאמן, שזה אזור עם אוכלוסייה מאוד מאוד גדולה, יהיו לנו עודפי קולחין מאוד גדולים, וזה מחקר שעשו באוניברסיטה העברית, פרופסור יעקב צור, שהוא בחן את האלטרנטיבות לבנק העולמי סביב נושא ים המלח. אז אחד הנושאים שעלו זה באמת שימוש בקולחין, שזה ביוב מטופל, שאם כל האוכלוסייה באזור של אגן הירדן, אגן ים המלח, שזה כולל גם אזור ירושלים, אמן, כן, אנחנו מסתכלים נגיד בראייה האזורית ללא הפלסטינים, יהיו מחוברים לביוב ויהיה אפשר לטפל למחזר את המים, אז יהיה לנו מספיק מים גם להשקיה וגם לים המלח. כמובן שהדבר הזה דורש עוד מחקר, כי אנחנו צריכים לבדוק את ההשפעות הסביבתיות האלה, אבל זה באמת רעיון שאנחנו היום מקדמים,
בנוסף, כמובן, לשחרור עוד מים לירדן הדרומי מהכנרת. כן? אנחנו מאוד מעוניינים שהמים שניתנים לירדן, שהם בכמויות מאוד רציניות עכשיו, יזרימו בנהר, וזה כמובן אחרי שננקה את הנהר, נוציא את המזהמים, והירדנים יוכלו לקחת את המים במורד. כן? אמנם לא כל המים יגיעו לים המלח, אבל חלק מהמים כן, בנוסף לאיכות משתנה, כן? לא צריכים להזרים מים, מים נקיים לגמרי, אפשר להזרים מים באיכות משתנה לים המלח, וזה משהו שאנחנו רואים לנכון, כאילו כדי לשקם את הירדן הדרומי, בנוסף לכל מיני פרויקטים כלכליים, כן? אנחנו לא רואים את הירדן הדרומי כמשהו טבעי לחלוטין, כן. אלא גם פיתוח כלכלי מאוד מאוד חשוב, כן. לבקעה שזה אזור מאוד מאוד עני היום. כן. יש מומחים וארגוני סביבה משמעותיים בצד הפלסטיני ובצד הירדני? אוקיי, אז ארגוני סביבה בצד הירדני אין כל כך. אקופיס, אנחנו אחד הארגונים האזרחיים היחידים שמתעסקים בזה בירדן. יש את הרשות שמורות הטבע שלהם, שנקראת RSCN, שפועלים בעיקר בשמורות טבע, כן, שומרים על בעלי החיים, ולא בהצלחה מרובה, אני חייב להגיד. אז זה הארגון בירדן. ירדן וגם הפלסטינים נמצאים הרחק מאחור, בכל מה שקשור לשמירת טבע, שמירת הסביבה. יש להם רשויות גם לפלסטינים, יש משרד להגנת הסביבה. אבל יש להם צרות הרבה יותר גדולות. אנחנו הרבה יותר מתקדמים מהבחינה הזו. לא נשכח שגם לישראל לקח הרבה שנים להגיע לנושא של איכות סביבה. המשרד להגנת הסביבה רק הוקם ב-89 נדמה לי, שזה 40 שנה אחרי שישראל הוקמה. אז הדברים האלה לוקחים זמן. אחת הבעיות שלנו באזור שהצדדים הם לא שווים מבחינה כלכלית, ויש צרות אחרות לכל צד. יש מומחים או ארגונים בינלאומיים מחוץ לזירה המקומית, שים המלח יקר לליבם או שמשקיעים שם כספים משמעותיים? עדיין לא. כן, היה הבנק העולמי, הם עשו את מה שנקרא Study of Alternatives, שקרה לבחון את כל מה שאפשר לעשות כדי לשקם את ים המלח. אז בהחלט יש אינטרס בינלאומי והתעניינות בינלאומית סביב העניין הזה. אנחנו רוצים לקדם שים המלח יהיה אתר מורשת עולמי. היה פעם איזה, או פלאי תבל, הייתה פעם הצבעה על זה, אני זוכר, על נושא של ים המלח, וכולם אמרו להצביע על ים המלח, לא זכה, ומאז זה נשכח, כן? אז הופיעו הבולענים גם, כן. כן, לא... אז זה מאוד חשוב שים המלח יראה ברשימה כזו של פלאי תבל, או אתר מורשת, או משהו שבאמת, ברגע שזה נכנס לרשימה כזו, אז עיני העולם עלינו, כן? לראות מה אנחנו עושים עם הדבר שהוא ברשימה, אתר מורשת עולמי, או פלאי תבל, איך אתם לא שומרים על זה? כן, כן. וזה משהו שאנחנו רוצים לקדם, ואנחנו עושים את זה, כן, אני מאמין שבסוף זה יקרה. וכן, יש, ים המלח הוא המקום הנמוך ביותר בעולם, ויש לזה משמעות. כן. יש תרחישים אופטימיים יותר ופחות אופטימיים, פסימיים, נגיד, לים המלח בעוד 50 שנה או 30 שנה. כשאתה מסתכל קדימה 30 שנה, אתה יכול לתאר לי תרחישים פסימיים ויותר אופטימיים? כן. קודם כל, התרחיש הפסימי, נתחיל בפסימי, שים המלח ימשיך לסגת, שאנחנו לא עושים כלום. ברגע שהגרף הוא מאוד ברור, אנחנו רואים ירידה של 1.1 מטר לשנה, וזה מה שימשיך להיות, אם לא נעשה כלום. שזה יותר בולענים, יותר פגיעה בתשתיות, יותר פגיעה בכלכלה, המערכת האקולוגית תשתנה, למרות שדברים חדשים מתפתחים, כן? יש אנשים שאומרים,
כל הבולענים האלה מפתחים בתוכה מערכות אקולוגיות שלא הכרנו, וזה הופך להיות משהו יפה, ואנשים אוהבים לבקר, וכל מיני תופעות גיאולוגיות מיוחדות. אבל לא יישאר לנו ים המלח, לא נוכל לבקר בים המלח, מלבד בריכות האידוי, שזה מה שישאר לנו. התסריט האופטימי... רק שנייה, תישאר באותו תסריט פסימי, מה קורה לתיירות, מה קורה למדבר יהודה, שהוא נכס בפני עצמו, מה קורה לאכלוסייה? אז תיירות לא... תיירים לא יוכלו... כדי להגיע לחוף של ים המלח, זה יצטרכו לנסוע ב... היום זה מה שעושים, באיזה טוק-טוק לוקח אותך בעין גדי לדוגמה, וגם בקליה, כדי להגיע לחוף, אתה צריך או ללכת הרבה, או לקחת איזה טוק-טוק הזה שלוקח אותך עד לחוף, אז התיירות רק תלך ותרד, כי אנשים לא ירצו ללכת לבריכות האידוי, כן? ששם החוף הרבה יותר נגיש. אז התיירות ילך ותפחת. התושבים שגרים בים המלח שמתפרנסים בזה, יאבדו את מקום עבודתם. דוגמה, זה כבר קרה, עין גדי, שהיה לו את החוף הנהדר הזה שם, והיה להם בית הערכה וקרוונים שם שהם עירחו, זה כבר לא קיים יותר, הכל הרוס. מה שמדהים זה שהכל הרוס ונשאר הרוס, כי מסוכן מאוד לפנות את הדברים שם. אתם רואים את התחנת דלק שם, בתוך האדמה, כן? אז זה מה שקרה, אנחנו מדברים על תסריט פסימי, אבל זה כבר המציאות, זה קרה. אז היום, כל מי שנופש בים המלח, נוסע לבריכות האידוי. זה לא ים המלח, זה מקום אחר. בתסריט האופטימי, קודם כל, ים המלח לעולם לא יתייבש, כן? יהיה תמיד ים המלח. מפעלי ים המלח אמרו לי שהאגם בשיא השטח הכי קטן שהוא יגיע אליו, יהיה פי שלוש מהכינרת. אז תמיד יהיה לנו ים המלח, כן? יכול להיות התסריט הכי קטן, נגיד 150 שנה מהיום, זה עדיין פי שלוש מהכינרת? פי שלוש מהכינרת, זה מה שהם אומרים, כן. כן. קודם כל, זה טוב שאנחנו יודעים שיהיה לנו ים המלח, שהוא לא יתייבש לחלוטין. ודבר שני, יכול להיות שבעתיד העניינים השתנו גם מבחינת אקלים. היו תקופות בעבר הרחוק, כן? אנחנו מדברים על תקופות גיאולוגיות שים המלח היה עוד יותר קטן, כן? אז הרבה אנשים אומרים, טוב, הדברים משתנים, למרות שאף פעם לא הייתה הטיה של המים על ידי אדם, עדיין ראינו כבר תקופות בעבר שים המלח עוד היה יותר נמוך ממה שהוא היום. אז אפשר לצפות שבעתיד הדברים עוד השתנו. במיוחד בזה שיש לנו היום את עידן ההתפלה, ויש לנו מקור מים שהוא מהים התיכון, שמאפשר לנו לשחרר יותר מים לטבע, ואני מאמין בעתיד, ככל שיתפילו יותר מים, ככה תהיה אפשרות לשחרר יותר מים לטבע, וגם ים המלח יקבל יותר מים. בנוסף, מפעלי ים המלח, אני מקווה שבעתיד הטכנולוגיות יתקדמו, ויהיה אפשרות לנצל את המינרלים מהם בפחות מים. אוקיי? אז זה שני התסריטים האופטימיים שלזה, לשם אנחנו מכוונים. כשאתה מסתכל על מה עושה, נגיד, ממשלת ישראל או הארגונים, רשימת הארגונים שמרכיבים את ממשלת ישראל, מהמועצות המקומיות או דרך רשויות ניקוז, רשויות מים, משרד איכות הסביבה, אתה אופטימי בקשר ליכולת שלהם להרים איזשהו פתרון לטווח ארוך, או איזשהו חזון לטווח ארוך? כי חזון לטווח ארוך יכול להיות גם לא לעשות כלום, מתוך הבנה שהדברים מתקדמים ומשתפרים בעצמם, ואנחנו פשוט משנים את מערכות, את הציפיות שלנו מהאזור, מתיירות לים המלח ולתיירות לבולענים, למשל. קודם כל, אני שמח שהשרה החדשה להגנת הסביבה רואה את ים המלח כחלק מפעילות, כאילו שיקום ים המלח כחלק מפעילות של המשרד להגנת הסביבה, מה שלא היה לפני.
לפני זה היה יותר רשות המים, המכון הגיאולוגי, משרד להגנת הסביבה פחות התעסק עם זה. היום המשרד להגנת הסביבה רואה את זה ככלי משמעותי. אם זאת אומרת, המשרד להגנת הסביבה זה משרד עם תקציב נמוך, אין להם כדי... תוכל להרחיב בעניין? כי אני לא מודע לתפיסה החדשה. כלומר, האם זה רק תפיסה או הצהרה, או שיש איזשהו מהלך? אז לפני שהשרה זנדברג נכנסה, התפיסה של המשרד להגנת הסביבה, או הפקידים של המשרד להגנת הסביבה, שנושא המלח הגדול עליהם, כן, שהוא יותר קשור למכון הגיאולוגי, לרשות המים, למשרד התשתיות, אני חושב שזה נבע מהעובדה שצריך הרבה כוח, כן, מול מפעלי ים המלח, מול גורמים מאוד חזקים, שהמשרד להגנת הסביבה פחות מעוניין להתעסק איתו, אבל השרה באה ואמרה, ים המלח זה תחת אחריותנו, כן? אנחנו, יש לנו אחריות כלפי ים המלח, וזה גם מה שהיא משתיתה למשרד. זה עדיין לא מספיק, המשרד להגנת הסביבה הוא משרד קטן, כן? אין להם את התקציבים שיש להם משרדים אחרים. אני חושב שיש מקום לאופטימיות, כי היום הנושא של ים המלח הוא נושא חם, כן, הרבה מדברים על זה, הרבה רואים באמת חשיבות כלפי זה, ויש חזון, כן, למשרד להגנת הסביבה, מדברים על כל מיני חלופות, אני ראיתי כל מיני מסמכים שהם שולחים לנו כדי לקבל הערות, כלומר, יש עבודה שנעשית סביב העניין הזה ורצון, כן, לקדם את זה. אני חושב שאחת הבעיות המרכזיות והמכשול לדברים האלה זה התקציב, אוקיי? הדברים האלה עולים הרבה מאוד כסף, ולפעמים יש תוכנית מאוד יפה, אבל לא מקבלים על זה תקציב. בטח בעידן קורונה היום שבעולם אין כסף, כן? העולם במשבר כלכלי, ובדרך כלל הדברים האלה, בטח בפרויקטים אזוריים, הם פרויקטים של מדינות תורמות, של, ולא רק ממשלת ישראל, וזה דברים שמורכבים, אבל אני מאמין שאם יש תוכנית ויש חזון, בסופו של דבר אפשר למצוא מימוש לזה. אז החזר אותנו למשרד לאיכות הסביבה, ואני שואל מי הם הגורמים שפחות מתפקדים, או היו צריכים יותר להוריד, להאיץ את הטיפול ולתת לו מקום יותר חשוב אני לא רוצה להתייחס לזה כל כך, כי אני לא במשרד להגנת הסביבה, ואני גם לא כל כך מכיר את כל הנפשות הפועלות, אז בוא נשאיר את זה ככה, אני לא רוצה לבוא ולדבר על אנשים שאני לא באמת מכיר את הפרטים. כן, אוקיי, אז אולי מספר מסרים ודברי סיכום על על הדרך שבה אתה רואה ואקופיס רואה את עתיד ים המלח. אוקיי, אז קודם כל עתיד ים המלח הוא תלוי בנו, אוקיי? אנחנו, מה שהאסון שקרה לים המלח, כל הבולענים, האסון האקולוגי הזה, זה אסון אקולוגי שנעשה על ידי האדם. ומי שאחראי על זה זה ישראל, ירדן וסוריה בעיקר. ומי שצריך לתקן את זה זה אנחנו, כן? עכשיו, לא נוכל לשקם את ים המלח, זה לא שיתוף פעולה אזורי. כי ים המלח זה אזור גבול, וגם אם יהיו תוכניות מאוד יפות בצד שלנו, לא נוכל לעשות את זה ללא הסכמה מהצד הירדני. אנחנו מדברים על 700 מיליון קוב שחסרים לים המלח, 700 מיליון קוב כשנה כדי לייצב את המפלס, ואנחנו צריכים לחשוב על דרכים יצירתיות להביא את ה-700 מיליון קוב. כדי להבין, ה-700 מיליון האלה, איך הם נתפסים בכלל בתמונה הכללית של צריכת המים של ישראל? כלומר, על כמה מים מדובר? כי כשאתה אומר 700 מיליון קוב, אני... זה המון מים, זה המון המון מים. זה כרגע תרחיש לא נראה מציאותי, 700 מיליון קוב, אם אנחנו מדברים על סך כל צריכת המים של ישראל, כולל חקלאות, זה משהו כמו 2 מיליארד קוב, אוקיי? אז אנחנו מדברים,
קצת פחות מחצי, אולי 40-30% מכל צריכת המים. שליש, מכל צריכת המים. כלומר, מדובר בהמון המון מים, כדי לייצב את המפלס, אבל זה משהו שאנחנו צריכים לחשוב עליו, כן? זה משהו שאפשר בתרחישים כמו להעביר מים לירדן, לייצר עוד כמויות של קולחים, לצמצם את השאיבה של ים המלח, אם לא להגיע ל-700, לפחות ל-500, כן? כאילו, להתקדם לכיוון, להתקדם לכיוון הזה. כמה היום זורמים לים המלח? אני קצת... היום זורמים לים המלח מהירדן, משהו כמו 100 מיליון קוב, שזה 8% מהזרימה ההיסטורית. כן. הזרימה ההיסטורית של הירדן והירמוך ביחד, הייתה 1.3 מיליארד. כן. מיליארד קוב, 300 מיליון, והיום זה משהו כמו 100 מיליון מגיע לירדן. אז דיברת על 2 מיליארד קוב של צריכה, כמה מתוך זה מותפל היום? מתוך השני מיליארד קוב, שזה כולל מים חקלאים ומים שפירים, מתוך זה משהו כמו 600 מיליון מים מותפלים. מותפלים. וזה הולך וגדל? מתוכנן ל-2050, 1.8 מיליארד מים מותפלים. רק כדי לעמוד בביקושים הקיימים, לא בצרכים של ים המלח. לא ים המלח, אבל כן בצרכים של השכנים. גם התוכניות של רשות המים מבחינת הספקת מים, זה כולל בתוכו גם את הפלסטינים וגם את הירדנים. כן, הבנתי. אז אני אחזיר, נחזור לסיכום. זה בעיה אזורית, אבל האחריות של מי שהוא חזק או כלכלית עשיר יחסית. כן. זה שילוב של הפלסטינים בעניין באיזושהי צורה? בהחלט, אנחנו רוצים את הפלסטינים, קודם כל אנחנו בעד שיכירו בפלסטינים כבעלי עניין גם בים המלח וגם בשיקום הירדן. רוב תושבי הבקעה הם פלסטינים, הם גם לוקחים את המים עבור יריחו, כן? אם אנחנו מדברים על כל הוודיות שזורמים מירושלים לכיוון הבקעה, נצרכים ביריחו, ויש להם זכות, כן, על ים המלח, והם חלק מהסיפור, ואני חושב שלערב את הפלסטינים סביב הנושאים האלה, זה טוב לנו, כי למעשה אנחנו מתעסקים פה במשהו שהוא סביבתי, אזרחי, כן, אין לו זיקה לפוליטיקה, וזה משהו שיכול, השיתוף פעולה סביב הנושאים האלה, יכול להעביר אותנו אחרי זה למצב של יצירת אמון בין הצדדים, ואולי אחרי זה הסכמה גם על נושאים אחרים. אחת המטרות שלנו זה באמת, בוא נעזוב רגע את כל מה שאנחנו חולקים עליו, נתעסק בדברים היומיומיים, הדברים האקוטיים, החשובים שלנו, ואם נצליח להגיע פה להסכמות ולשיתוף פעולה, וליצור איזשהו בסיס של אמון, נוכל אולי להתקדם לדברים אחרים. זה בעצם המטרה שלנו. ולסיכום, שאלה קשה. יש לך קשה כי היא קשורה בערכה. אני מסתכל על בעיות הסביבתיות, פוליטיות, כלכליות, חברתיות, סביב ים המלח והחי והצומח והאנשים סביבו, ומנסה לשים אותם פרספקטיבה של האתגרים הסביבתיים, חברתיים, פוליטיים של ישראל. נניח נשים רגע את היחסים עם הפלסטינים או את היוונים בצד, ונחשוב על climate change, אולי זה צריך לקבל עדיפות יותר גדולה בפעילות שלנו, אולי נושאים של מחזור, איך חושבים על סדרי העדיפויות במדיניות הסביבתית של ישראל, בהינתן בכך שאפילו משרד איכות הסביבה היה צריך לחכות עד היום כדי להכניס את ים המלח למקום יותר חשוב, נגיד, בתשומת הלב שלו. מהם האתגרים הסביבתיים? זה באמת שאלה מעולה. אני יכול להגיד שעד היום מדינת ישראל, לצערי הרב, לא נתנה לנושאים הסביבתיים עדיפות בכלל, כמעט בכלל, אנחנו רואים את זה בבחירות,
כן, המפלגות שמתמודדות בבחירות, כמה מהן מדברות על נושאים סביבתיים? כמעט אף אחת, כי זה לא מביא בוחרים, אוקיי? באירופה, בגרמניה, מפלגת הירוקים היא המפלגה הכי גדולה. איפה יש לנו מפלגת ירוקים? אין דבר כזה, זה פשוט, הציבור בישראל פחות מתעניין בזה. דוגמה הרבה יותר מרגיזה, זה כל הנושא של זיהום חוצה גבולות, כל מה שהזיהום והביוב שמגיע מהשטחים הפלסטינים לישראל, נחל אלכסנדר, כן? זה נחל שכבר 30 שנה סופג זיהום מאזור טולקרם וביוב, יש שם פארקים נורא יפים לאורך הנחל, אבל הנחל מזוהם לגמרי, וזה כנראה לא מזיז למדינה, ועמק חפר, מועצה אזורית עמק חפר, הגישו בגץ, והיו צריכים להגיע עד לשם, כדי לכרח את המדינה לעשות משהו, וגם כשהמדינה אומרת, טוב, נעשה משהו, הם לא עושים. אוקיי? ויש תסכול מאוד רב מהנושאים האלה, זה אומר משהו שעל, על היחס של המדינה לנושא של איכות הסביבה, למרות שהעניינים מורכבים, כן? עברנו דרך יפה לגבי הטיפול אצלנו בישראל, היום מפעלים לא יכולים לזהם את הנחלים כמו שהם זיהמו פעם, כלומר עדיין יש, עשינו דרך מאוד יפה בנושא של איכות הסביבה, אבל כל הנושא הזה של זיהום חוצה גבולות ועוד הרבה דברים, יש לנו עוד הרבה, גם מחזור, אנחנו מאוד מפגרים אחרי העולם המערבי סביב הנושאים האלה, וזה בא אני חושב מאיתנו, כלומר אנחנו הישראלים זה לא מספיק חשוב להם עדיין, העניינים האלה כדי להשפיע על זה ברמה הפוליטית. והיום היום מישהו בשלטון, הוא יודע שנושא איכות הסביבה זה לא הנושא המרכזי. לעומת מדינות אחרות ששם זה על סדר היום המרכזי שלהם. אז אתה מדבר על שינוי חברתי וגם שינוי ברמת המדינה, כלומר יש כאן ביקורת של החברה ויש כאן גם ביקורת של המדינה. הפעילות של המדינה, וזה כמובן קשור אחד בשני, כל עוד שהפוליטיקאים נהנים למה שקורה בחברה, והחברה משפיעה על הפוליטיקה. אני מבין את מה שאתה אומר, ושואל את עצמי עדיין, איפה אזור ים המלח צריך להיות באיזה מקום, ראשון, שני, שלישי, רביעי, בסדר העדיפויות, בהסתכלות שלנו קדימה. אוקיי, אז אני חושב שהוא צריך להיות בסדר עדיפות ראשון, אבל עם זאת, כן, צריכים לראות מה נדרש, כאילו כמה משאבים, למשל, ישבתי עם יושב ראש רשות המים, ודיברנו איתו על הרעיון הזה של להביא מים מהירדן, הוא אמר לי, אתם משוגעים, כן, הדברים שאתם מבקשים יעלו המון המון כסף, מאיפה זה יגיע, מי ישלם על זה, אוקיי? אבל מה אתה מציע, כאילו מה האלטרנטיבה שלך, אוקיי, אז נמשיך לראות את ים, כלומר, אנחנו רוצים לראות את המדינה באה ופועלת ועושה משהו, זה לא חייב להיות רעיון שלנו, זה יכול להיות כל דבר, אבל תראו שאתם פועלים לעשות משהו, כן? אם זה מפעלי ים המלח, אז לראות איך אנחנו מצליחים לגרום להם לשאוב פחות מים, אוקיי? לדוגמה, כן? כל מיני דברים כאלה שאנחנו צריכים לבוא ולהראות, המדינה צריכה לבוא ולהראות שאנחנו פועלים, או שאנחנו עושים משהו לטובת ים המלח, אוקיי? כן. אני לא מצפה שיבוא יאמצו את מה שאני מציע, יכול להיות שמה שאני מציע זה פנטזיה, אוקיי? אבל המטרה היא באמת לעורר את המודעות ולגרום לאנשים אחרים לפעול, כי אנחנו סך הכל NGO, אנחנו לא חברה אזרחית, אין לנו שום סמכות, כן? זה העניין. כן. אני מאוד מודה לך, נדב טל מאקופיס, ותמשיך לעבוד ולעשות את הדברים הטובים שאתה עושה. מאוד מודים לך. תודה רבה. תודה. על הכיפאק, להתראות. להתראות. ביי.